שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, טובה רז. שלום. סופרת של עוד דור אחד. אני רוצה להגיד לכם אישית שטובה התקשרה אליי, והיא סיפרה לי על הספר שהיא כתבה, ואת גם באת אליי ונתת לי את הספר. חשבתי שזה יהיה לי כל כך קשה, ואני ממש לא אצליח לקרוא. ואני רוצה להגיד לכם שזה ספר מהמם. אין לי מילים. אז אנחנו נתחיל עם טובה רז. קודם כל, טובה, תגידי לי, מה זה, מאיפה בא השם הזה, עוד דור אחד? עוד דור אחד הוא הביטוי ששני הצדדים של הספר משתמשים בו. זה הצד של היהודים שאומרים, אוקיי, אנחנו נלמד אתכם, נעזור לכם לחזור ליהדות. כל מה שאתם צריכים לעשות זה דור אחד, והפלסטינאים, הצד השני, אומרים, עוד דור אחד, אתם תשכחו מזה ומהשטויות האלה של המוצא היהודי שלכם. אז בוא נתחיל בעצם בסיפור המהמם של הספר הזה. קודם כל, זה ספר רומן. כן. 100% מציאותי? לא. אוקיי. דמיוני לחלוטין, הכל יציר הדמיון, עם עובדות אמיתיות והיסטוריות ששזרתי בפנים, אבל זה דמיוני, ושאף אחד לא יבוא ויגיד שזה מאיפשהו האמת, זה לא, אין, הכל דמיון. אוקיי, תתחיל לספר לנו קצת, מה בדיוק הסיפור? הסיפור הוא בעצם מתבסס על משהו שהוא מאוד, הוא לא חדש, הוא ישן, ב-1800, משהו, סוף המאה, לפני 150 שנה, ישראל בלקין, שהוא היה מהמייסדים של גדרה, בדק ומצא שהרבה מהפלסטינאים, אז לא קראו להם פלסטינאים, המוצא שלהם הוא בעצם, הוא יהודי. סליחה, מה קראו להם אז? אני חושבת שקראו להם ערביי ישראל. אחר כך לא היה ישראל לפני 150 שנה. את יודעת מה? אני לא יודעת. אני לא יודעת, אני צריכה לבדוק את זה לספר הבא. בכל אופן, בן גוריון ובן צבי, שבן צבי היה ידוע כאחד שמחפש כל מיני, מאיפה הם 10 השבטים, אני לא נוגעת בזה בספר הזה. לא, אין לזה בספר. אבל יש להם, בספר שלהם, אני רוצה לצטט את זה, שהם אומרים, דוד בן גוריון ויצחק בן צבי כתבו ספר ב-1917, אין ספק שבעורקיהם יזרום הרבה דם יהודי, דם אותם העיקרים היהודים, עמי הארצות, שבחרו בצוק העיתים להתכחש לדתם בלבד, שלא יעקרו מעל אדמתם. את בטח תשאלי, רגע, אז למה בן גוריון אז מה, למה הוא שכח את זה? כנראה שהיו לו דברים יותר חשובים לעשות, כן. והוא היה צריך להקים מדינה. להקים מדינה, והעניין הזה כנראה נדחק לצד, למרות שישנם הוכחות שהוא כן זכר את זה, אבל הוא לא התעסק בזה. אוקיי, בעצם אנחנו פה מדברים על שיש הרבה פלסטינאים, או שכל הפלסטינאים? לא כל. לא כל הפלסטינאים, הם בעצם יהודים אנוסים. כן. בדיוק כמו נושא ספרד, שהם, כשהגיעו המוסלמים וכבשו את ארץ ישראל, הם אנסו אותם להיות מוסלמים. והרבה מהם עדיין זוכרים את זה, לא, בעצם הדור הזה, תלוי באיזה גיל. אנחנו מדברים על הזקנים ועל הזקנות. יש המון מנהגים, שאם את הולכת אליהם ואת בודקת והם מספרים לך, יש מקומות שעדיין יושבים 7 ימים כמו יהודים, מדליקים נרות. אבל איך הם יכולים לעשות את זה שהם גרים בין הערבים בתור פלסטינאים? איך יכולים לשבת 7? הרבה מפחדים ולא עושים, ובגלל זה, על זה קראתי לזה עוד דור אחד, שהם אומרים להם, עוד דור אחד את השטויות האלה שתעשו, את המנהגים היהודים האלה, אנחנו נשטוף את המוח של את המוח של הילדים שלכם, והם כבר לא יזכרו את זה שהסבא והסבתא סיפרו להם שהם יהודים. תראי, בתור ספר, זה היה ספר מרתק, ממש מרתק. תודה. ואני, את יודעת, באיזשהו מקום, את יושבת בין, זה מציאות, זה לא מציאות, זה אמת, זה לא אמת. זה פשוט מאוד ספר שאת קוראת פרק ונותן לך כזה מקום מחשבה. אני שמחה. זה, לי בכל זאת. אני שמחה. תודה. איך בא לך הרעיון בכלל לכתוב ספר כזה? שאני אבין. קמת יום אחד והחלטת על זה? לא. אני כבר כותבת הרבה שנים. אני הייתי בעצם, הרבה מכירים אותי כאומנית, אבל הכתיבה הייתה תמיד הצד השני שחיכה שהאומנות תזוז צידה, או שאני כבר ארגיש שזהו זה, מיציתי את האומנות, וכנראה שזה קרה לפני... מה זה אומנות?
עשיתי הכל, ציירתי וגרפיקה, עשיתי הרבה תפאורות לתיאטרון, מי שביקש ממני, תמיד התנדבתי, והיה את ירושלים 3000 שעשיתי להם את התפאורה, וכל מה שביקשו תמיד התנדבתי ועשיתי. טוב, זה גם אומנות. הכתיבה הייתה בצד, ואיזשהו לפני 10 שנים זה כנראה הגיע הזמן שלו, יש דברים בחיים שצריכים הזמן שלהם מגיע. ואז התחלתי לכתוב, וכתבתי, הספר הראשון כתבתי נקרא הילד שלא נולד לאמי, זה עוסק בשואה, והספר השני נקרא לרדת גבוה. עכשיו, לרדת גבוה זה ספר שעוסק עלינו, על הקהילה הישראלית. גמרתי לכתוב אותו, ואז נדלקתי על הרעיון הזה, כי דיברתי עם מישהו שעושה את הרעיון הזה שלה, שמנסה להחזיר את הפלסטינאים שיודעים שהם יהודים. מי זה שמנסה? ישנו בן אדם בשם צבי מסיני, ויש לו קבוצה של אנשים, והוא מקדישים את החיים שלהם לרעיון הזה. הם מסתובבים בין האנשים ומנסים לעזור לאנשים שרוצים לחזור ליהדות. יש אנשים בין הפלסטינאים שיודעים שהם, אין לנו הרבה זמן, אבל יש... את יודעת, אני פשוט מאוד מקשיבה לך ואני אומרת, אם אותו פלסטינאים יהודים רוצים לחזור להיות יהודים, זה כל כך קשה להם? מפחדים. ממה? מאלה שהם לא... אבל הם צריכים שוט לעבור את הגבול, לבוא אלינו. לא. קודם כל, על זה הספר עוסק, בדיוק זה. קודם כל, הם צריכים, לא יכירו בהם כהם יהודים, הם צריכים לעבור גיור כנראה. בסדר, אבל בן אדם שרוצה ויכול, זה דבר שאפשרי. אני לא נכנס לזה בספר, ואני לא, זה לא הצד שלי. בכל אופן, שאלת אותי, אני רוצה לחזור, סליחה. איך הגעת... שמעתי את זה פעם ראשונה לפני 5 שנים, חשבתי שבן אדם מטורף, פלסטינאים, יהודים, איפה מה, כל אחד שאני מספרת לו. שנה אחרי זה הוא בא לטורונטו, עוד פעם סיפר לי יותר, ואוקיי, הקשבתי. שנתה אחרי 3 שנים, אמרתי, יש משהו בדברים. הוא בא עם הוכחות, עם המחקר הגנטי שיצא בספרד ב-2001, שהוכיחו שהגנים הם זהים, של הפלסטינאים הם קרובים יותר ליהודים מאשר לערבים. אבל אנחנו בני דודים, לא? כן, אבל הם לא קרובים לערבים, הם קרובים אלינו. אחר כך יצאו עוד כמה מחקרים על מחלת הטה-זקס, שיש אצלם, כמו שאצלנו, ועל איזושהי חירשות גנטית. אז הקשבתי, ולאט לאט נשבתי ברעיון ואמרתי, יש פה סיפור, אני צריכה לכתוב אותו. סיפור מהמם. אז הזזתי את הספר לרדת גבוה, ונכנסתי, וכתבתי את הספר הזה בטרנס של שנה שלמה. יש לי שאלה. כן. אותו פלסטינאים שהיו בדורות יהודים וכן הלאה, אני פשוט מאוד לא יודעת איך להגדיר את זה. אבל היום הם בעצם מוסלמים. הם נשואים או נשואות למוסלמים, הילדים שלהם מוסלמים, הכל מוסלמי. שאלה. אז אני פשוט מאוד אומרת, אני חושבת לעצמי, היום הם מוסלמים. כאילו, מה אנחנו רוצים, כאילו, מה אותו בן אדם רוצה לעשות? הם מוסלמים. הם לא יהודים. הם התחתנו ביניהם בהתחלה, כשאנסו אותם להתאסלם, הם התחתנו ביניהם מתוך זה שהם רצו להישאר יהודים. ככל שהדורות עברו, הם כבר לא יודעים למה הם עושים את זה, אבל הם ממשיכים לעשות את זה, להתחתן ביניהם בתוך החמולה שלהם, ולא להתחתן עם ערבים. כך שהם יודעים ביניהם שהם יהודים. אז הם לא מה שאת אמרת שהם מתחתנים עם מוסלמים, למרות שהיום, זה בדיוק על זה השם של הספר, עוד דור אחד, אתם תתחתנו איתנו, תתערבבו איתנו, ונגמר על זה שהסיפור שאתם... אבל את לא חושבת שעם האנשים האלו, כאילו, אין להם אפשרות שאם הם רוצים לחזור ליהדות, ולחזור לארץ ישראל, הם לא יכולים לעשות את זה? לא, סתם, זו שאלה שאלתית לכולם, פשוט מאוד. לא יודעת, אני כתבתי ספר על הנקודה הזאת, אני חושבת שהנושא הוא פאסינטינג, והפתרונות, אני לא נותנת פתרונות. אני פשוט מאוד... לא, אין לי פתרונות. לא, אין לזה, אני פשוט מאוד אומרת, אוקיי, בסדר, אז הם יהודים, מה לעשות? כאילו, מה אפשר לעשות? אז כאילו, אז מה? מעבר לסיפור, בוא נחזור לספר, כן? אני לא פותרת פתרונות, הספר לא פוליטי והוא לא בא לפתור בעיות, הספר בא לספר סיפור. ממש לא. אני רוצה לחזור, ואני יודעת שהספר עוד לא, הוא יצא לאור, יש לך כבר ספרים? עכשיו כן, יהיה לי ספרים, כן. בסדר, אז אני מציעה לכל אחד מכם לקנות את הספר. יש לכם את הוובסייט וממש כדאי לכם. בפרק 8, חייבת לחזור. היה פואמה, שובי הביתה נעמי. אני רוצה להגיד לך שזה היה כל כך
מרגש, זה היה מעורר כאב וכל כך הרבה מחשבה. ובעצם זה מדבר שאנחנו, היום זה קורה לנו, שאנחנו מאבדים את הבנות שלנו גם כן. היה מאמר לא לפני הרבה זמן, שיש לנו הרבה בנות ישראליות שמתחתנות או עוזבות, אני לא יודעת לדייק בדיוק, והולכות עם ערבים, כן. פלסטינאים, אני לא יודעת איך לציין את זה ואיך לקרוא. וזה היה ממש כואב. את כתבת את הפואמה הזאת? כן. מאיפה זה בא? את כותבת על כאב של אבא, בעצם. כאב של אבא שהבת שלו הלכה ונהפכה לבדואית? זה מה שאפשר להגיד? כן, אבל היא מתחתנת איתו כי היא יודעת, אימא שלו מבטיחה לאבא שלה שהם יהודים. אז היא מתחתנת איתו. עכשיו, את שואלת על הפואמה. הפואמה נכתבה לפני 15 שנה. אבל זה... והרבה לפני ששמעתי על הנושא הזה שיש יהודים פלסטינאים. מישהו סיפר לי על ילדה יהודייה שהלכה וחיה במעל בדואי, וזה הציק לי משהו. את שואלת אותי מאיפה אני לא יודעת. לפעמים הדברים ניצתים לי בראש והם עוברים כאילו זה ממש לפקוד. זה היה, מה זה כאב כזה, זה היה נורא. מהמם, ממש מהמם. הפואמה חיכתה, ואיפשהו היא התחברה עם הסיפור, ובעצם אותה נעמי בעצם יצאה מתוך הפואמה ועברה להיות אחת הגיבורות של הסיפור, וכאילו שהיא חיכתה אצלי במחשב, כל ה-15 שנים חיכתה להיות גיבורה, לקבל את המקום המכובד. חיכתה לך בלב. חיכתה לי בלב, כן, והפכתי אותה לאחד הדמויות החשובות בסיפור. ממש מהמם. זה לא ספר היסטוריה, שאנשים לא ייבהלו. לא, בכלל לא, בכלל לא. זה ספר מרתק, זה ממש כיף לקרוא אותו, וזה... זה סיפור. זה סיפור. זה ממש סיפור, וזה נותן לכם, למחשבה שלכם, שתלך לאיפה שאתם רוצים. אני הסתכלתי על זה, על הצד הרומנטי, זה היה מאוד, לי זה היה מאוד מרגש, הרבה מקום למחשבה, הרבה כאב גם. אני רוצה להגיד לך שאני גם מקווה שאני... אבל כאב טוב, זה לא כאב רע. כשהבאתי לך את הספר, את הסתכלת, את לקחת את הספר, ואת ככה... חשבתי שאת הולכת להרוג אותי, ואמרת לי, איזה מין ספר הבאת לי? את יודעת, הקהילה הישראלית לא תאהב את זה. אמרת, תקראי, ועכשיו את מפתיעה אותי. נכון. מפתיעה אותי. את ראית את הכפייה, ואת ראית את התפילין. זה מה שהדבר הראשון שצרם לי לעין, שראיתי את זה. ואמרתי, כאילו זה לא מסתדר. את הזהרת אותי. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שאני ראיתי את הספר הזה לחברה, ואני אומרת לה, אחרי שקראתי את זה, מה את רואה? היא בכלל לא ראתה את הכפייה. אני יודעת, הרבה אנשים לא רואים את הכפייה. ממש לא ראתה את הכפייה. הם רואים טלית. הם רואים טלית, אני יודעת. אז נכון, אני אומרת אמת, אבל אני... את נבהלת מזה. בהתחלה אני לא הבנתי בדיוק על מה זה. וקראתי ונהניתי, וכל הכבוד לך. תודה, תודה. ואני באמת באמת אומרת לכל אחד שתקנו את הספר, כדאי לכם, אתם ממש תהנו. טוב, את חייבת לחזור, ואת תחזרי. ודאי. אני עוד פעם, כל הכבוד לך. תודה. תמשיכי רק לכתוב, ואנחנו נראה אותך בקרוב. מתי שתזמיני אותי, אני אבוא. את תבואי. תודה רבה לך, טובה.